ואז מה היא אמרה? סבתא, למה העיניים שלך כל כך גדולות, אחושילינג? מה? ממתי כיפה אדומה נשמע תמונה אגמונית? זה הכל שעשו בדיבוב מצחיק, והעלו את זה למאקו. חכי שתשמעי את פינוקיו. פינוקיו... תני, תני, צריך לשמוע אותו. אני ילד אמיתי, איזה פרס מדליק. מתנת, תשמע מה... מה שבקראנץ' שלך. קראנץ', קראנץ' רולס וקראנץ' משולשים.